שלום, סלם וחג שמח לכולכם. לרגל חג הקורבן, עיד אל אדחה, אני מברך את המוסלמים והדרוזים בישראל, באזור ובעולם כולו, במיטב הברכות ובברכת חג שמח. עיד מובארק. חג הקורבן הינו חג המסמל ערבות הדדית, עזרה לחלש ויראת שמיים. ערכים אלו המשתקפים גם בדת היהודית, מהווים דוגמה אחת לקשר בין העמים והצורך בקירוב הלבבות בינינו. זהו בסיס איתן להתגבר על אי הסכמות, לקרב בין העמים וליצור תקווה ועתיד טוב יותר לילדינו. אנו רואים זאת גם בתקופת משבר הקורונה, שהביאה לשיתופי פעולה מדהימים וחשובים בין חברות מישראל ומדינות באזור, שפועלות ביחד במאבק במגפה הזו. אני מאחל לכולכם שנה של בריאות, שגשוג, צמיחה ושלום. כול עאם ואנתום בח'יר.